שלום, כאן יואל ואני שואל. בקיץ הווילונות היו קשורים בצדדים, לא היה לנו בהם צורך. עכשיו כשהסתיו הגיע והחורף מתחיל להיות קריר, פתחנו את הווילונות וראינו פסים שחורים של אבק ולכלוך. ניסינו להסיר את זה ולא ממש הצלחנו. תגידו, איך אתם עושים את זה? ניקוי מקצועי של וילונות נעשה רק במפעל. כמה זמן זה לוקח לנקות את הווילונות האלה? 3-4 ימים, מחזירים אותו עד לתלייה בחזרה בבית הלקוח. שווה! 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 שווה!